הנרצחים העצום, מאות מיליונים. גורם לעתים לשכוח זאת, לשכוח שהמספר העצום הזה מורכב מבעלי חיים שעבור כל אחד מהם הסבל שהחברה שלנו גורמת לו הוא סבל אינדיבידואלי. ביום הזה אנחנו מבקשים להביא למרכז המרחב והשיח הציבורי את קולם של בעלי חיים אלו. היום אנחנו אומרים, די להסתרת הפשע שהחברה שלנו מבצעת בבעלי החיים. סבלם של בעלי החיים שאינם אנושיים אינו שונה בסבלו של האדם. בסבל כולם שווים. דם זה דם. כאב הוא כאב. סבל הוא סבל. כשילדיכם וילדינו ישאלו אתכם ואותנו איפה הייתם בזמן שהתרחשה שואת בעלי החיים, מה תענו להם? האם הייתם חלק מהמדכאים ומהמשעבדים, או שהתנגדתם לעוול הזה?